רק אמרה איזו חברה שלוקחת נותנים שבאים מהשרת שלכם, מעבירה את זה לשרתים שלהם. הם נותנים את זה, מעבירים את זה גם לשרתים גיאוגרפיים, אבל הם נותנים גם קשינג. הם מעלים את זה לשרת שלהם, ובצינורות מאוד מאוד מהירים, מפזרים את זה לכל הרשת שלהם, יש להם בכל אזור חוות שרתים משלהם, וברגע שאתה ניגש לנתון שאמור כאילו להגיע מהשרת שלך, ובעצם אתה עובר דרך שרתים שלהם, שנותנים לך את זה הרבה יותר מהר. גם הרבה יותר מהר, גם בלי לגש לשרת שלך. כולם יודעים מה זה קאש? זומן, לא? טיפה בכתיבה אחרת. לא שמעתי תשובה. מה זיכרון? זיכרון, זה... אתה יודע, אני רוצה לראות אם עוד מישהו יודע. קאש, באופן כללי קאש זה... טכניקה של לשמור נתונים במדיה שהיא יותר מהירה, נתונים שבאים ממדיה יותר איטית. למשל, אם אתם טוענים נתונים מהארד דיסק, בשביל לדגשת עליהם יותר מהפעם הבאה, אתם שומרים אותם בזיכרון. ואז כשתגשו אליהם פעם הבאה, אתם תגשו אליהם בזיכרון וכבר לא בהארד דיסק. עד לשלב מסוים, כשיגמר לכם זיכרון, צריכו להעיף משם דברים בשביל לשמור דברים חדשים. CDN, או במקרה הזה גם סקוויד, זה סוג של קאש. הוא שומר כמות מסוימת של נתונים שבאים מהשרת, מעביר אותם, שומר אותם אצלו לאיזושהי תקופה מסוימת, ל-expiration date שמוגדר מראש, יכול להיות שעה, שעתיים, 10 שעות, ותמיד מחזיר את זה מה-CDN בקריאות הבאות, עד שלא נגמר ה-expiration date, והוא פונה עוד פעם לשרת לראות אם יש עדכון. או עד שהשרת אומר, תמחק את זה ותן לי נתונים חדשים. יש גם פריאורטי, יש אובייקטים שהם יותר... זה גם מעניין את זה בעצם השרת מנהל את המקדם הזה. זה עדיין, לא, בדרך כלל לימיטד זה כן, יש לו איזשהו זמן אקספיריישן. יש חסר מקום? כן. הדבר האחרון שהשתמשו בו זה הדבר הראשון שהעוף החוצה. אז... אחרי שהוספנו כמה שרתים, ראינו, ניהלנו אותם עם איזשהו load balancer והוצאנו את כל הג'אווסקריפטים והתמונות החוצה, הורדנו משמעותית את העומסים על שני השרתים או השלושה שרתים שיש לנו, ואנחנו עדיין גודלים ומקבלים יותר ויותר קריאות. אסון. לרוץ במעגלים. אה? לרוץ במעגלים סביב הדאטה סנטר. עם שני שרתים לא נראה שתצליח לעשות אקסיט איכותי. אבל שלב הבא זה לייעל את הדברים שמעטים אותך משמעותית. דבר ראשון זה אינטרפרטייטור של PHP. שלפני שמתחילים להשתמש באיזשהו אופקוד קאשינג, כמו שאמרו חבר'ה של זנד, יש להם את הזנד פלטפורם הזה שהוא אופטימייזר. יש פה, לא אופטימייזר, איזה שהוא אופטימייזר, לא אופטימייזר, אקסלרייטור. כן, כן, אתה עושה, כן, כמו AMC, כמו יצר, לא? זה בא בעיה עם הפלטפורם, נראה לי. כן. יש עוד כמה כלים אחרים, יש את אקסלרייטור, יש את APC. אנחנו משתמשים כרגע ב-APC, נראה לי, הוא הכי עמיד, למרות שלא הכי מהיר. מה שבעצם עושה אופקוד קאשינג, זה שומר בזיכרון, קאש של מה שהאינטרפרטטור של PHP תרגם. איך שבעצם עובד האינטרפרטטור של PHP זה ברגע שנכנסת קריאה, הוא טוען את הקובץ סורס שאנחנו כתבנו ב-PHP ומקמפל בעצם, כן. אינטרפרטייצת. הוא הופך את הקוד שכתוב ב-PHP לקוד מכונה שיוכל להריץ. הבעיה זה שהוא עושה את זה כל פעם. כל פעם כשיש request שמגיע לשרת, האינטרפרטטור של PHP צריך לגשת לפייל סיסטם, להוציא משם את הקובץ, לקרוא אותו, לקוות שיש אותו בקש של הפייל סיסטם, לעשות לו אינטרפרטציה, להריץ אותו ולמחוק. מה שבאים ה-opcode caching לפתור,
זה... מה שהוא תרגם פעם אחת, הוא שומר כל עוד יש לו זיכרון. ניסיון שלי, קוד, אתר גדול, ברגע שהוא כבר מקומפל, לוקח כמויות זיכרון מאוד קטנות, אז ברוב האתרים הגדולים עם טראפיק מספיק גבוה, קרוב ל-99 עד 100% מהקפצי PHP, רוב הזמן יהיו בקש. בגלל זה זה יכול לגרום לשיפורים משמעותיים בפרפורמנס. אם יש לכם דדיקייט סרבר, אפילו כמו שיש לי פה נתונים, APC גורם לקודש PHP של דרופל לרוץ ב-604% יותר מהר מ-PHP נקי. זה נתונים שאתה בדקת או שמה... זה מהספרות, לא בדקתי. דרופל יש... אנחנו לא משתמשים בדרופל. זה מפה הנתון. דרופל זה לא מפתיע עם כמות האינקלוד. אוקיי, אני יודע גם שאת הקוד שלנו... הוא בין הטובים. נכון, מה הכי טובה, בדיבי. כל מה? יש CMS עם מירויות שונות, מזנק למעלה, בגלל זה אם למשל בדברים, במערכות כמו FastCGI וזה, אתה יכול להגביל את כמות הזמן שאותו פרוצס רץ. אתה עורק את הפרוצס, אתה עורק גם את הקשר ל-PC ספציפית, לא יודע אם אצל זן זה עובד אחרת. דרך אגב, אחד מהסדר הייתו ממנה, אני לא זוכר מי הולך להיות בתוך... APC. APC הוא default SAS file system, זה עדיין מצוין גם אם יש לך opcode caching, זה לא... אתה יכול להתחיל מזה, זה הדבר שאתה... אם אתה בטוח במערכת שלך, אתה יכול לשים מ-accelerator, לתת לזה לרוץ שבוע. אם יש בעיות בשניהם, אז כנראה שאתה עוד לא מוכן לפרודקשן. תחזור לפני הקוד, תחזור לסביבה הלוקלית שלך. קוד שאני מציג פה זה דוגמה של איך לשמור קש של HTML. הרעיון זה שהרבה פעמים אנחנו מ-20 עמודים יחסית סטטיים ב-PHP עם נתונים שמתעדכנים מהדאטאבייס. למשל, תוצאות של, לא יודע, משחקי כדורגל. אני לא יכול עכשיו לחשוב על איזה דוגמה ספציפית, אבל לדוגמה יש לכם משחק כדורגל. הנתונים שם מתעדכנים פעם ב-10 דקות, פעם ב... מחצית. אין טעם לפנות כל פעם לדאטאבייס בשביל להציג את הנתונים האלה, אם הם מתקנים פעם בכל מקרה. אז מה שאתם יכולים לעשות זה פשוט לשמור את הנתונים האלה בתוך פייל, בצורת HTML, שהייתם מוצאים ליוזר. ובחצי שעה הקרובה, במקום לפנות לדאטאבייס ולכל המערכת שלכם, אתם פונים לאותו קובץ, פשוט מוצאים אותו חזרה ליוזר, בלי חישובים, בלי דאטאבייס, בלי עומס על המערכות קש האחרות שלכם, לא משנה מה אתם עושים. מה שיש פה זה דרך לשמור output buffer, דרך די שקופה של לשמור output לתוך קובץ. באינסטלציה של אותו קלאס אתם מגדירים איזשהו מפתח לאותו אובייקט קאש, במקרה הזה זה הכתובת של העמוד. פונקציית רנדר בודקת אם יש בתוך קאש, אם יש HTML שהוא קשט כבר, אז היא מדפיסה אותו, ואם אין, היא עושה OB start. מכירים את פונקציית OB start? הולכת לפונקציה אחרת שמרנדרת את ה-HTML ושמרת את מה שיש בתוך ה-output buffer לתוך קובץ. שכחתי פה עוד פונקציה בהתחלה, את ה-read from cache לא קראתי בו, צריך לקרוא לו בהתחלה של הרנדר. איזה פונקציה? read from cache? כן, read from cache. פונקציה הזאת, צריך לקרוא לה מפה. ואז אתם קוראים מהקש, רואים אם הקובץ הוא ישן. אם הוא ישן, אתם לא משתמשים בקש שקיבלתם. אם הוא מספיק חדש, אתם פשוט מדפיסים אותו החוצה. באיזשהו שלב אתה מתחיל להשתמש בזה לכל נתון שלא מת...